כן, יש לך אותו. אבי וזה? לפני שאני קורא את השאלה בכלל, לא מעניין את השאלה באנגלית או בעברית. בוא נראה. מה יש לי פה על הלוח? כמה אותות? אם הוא שוכב על ציר ה-X, שזה ציר הזמן, דהיינו הוא 0, אז זה רק X. רק ציר, אבל לא תקבל דבר כזה. מה? רגע, בוא נראה. כולם מסכים שיש פה DC 10 וולט? אני טוען שהאמפליטודה של הסינוס זה 15 וולט, לא 25. כי האמפליטודה, להזכיר לכולם, זה הגובה. זה זה. 25 פחות 10, כמה ייתן לי? 15. זה האמפליטודה. הנה, אני אעשה את זה בצבע אחר. חבר'ה, זה מקים את האנשים כמו זבובים. כמה התרגיל הזה קל? כל פעם נופלים על השטות הזאת. אני מוכן עכשיו לשים כסף ששליש מהאנשים פה עשו את השטות הזאת במקרה. לשים כסף. אבל למה 15? אתה מכפיל את זה בשור 2? לא. הוא מדבר על אפליטודה, לא על אפליטודה. אדרבה, אפליטודה, אם כבר צריך לחלק אותה בשור 2 בשביל למצוא ערך אפקטיבי, לא להתבלבל. אם היית יודע ערך יעיל, תכפיל בשור 2 בשביל למצוא אפליטודה. אבל פה אתה מקבל ישר את הסרטוט. אתה מוציא ממנו רק את האמפליטודה. חבר'ה, ביום שלנו מפעם לספר ווינר, מי שרוצה, עליי. אני עושה בטים, אחי. זה לא קשר שיהיה לך. לא קשר, למפעם. זה בוקר. לא קשר שיהיה לך. לי מותר להאמר, כי אני יודע מה אתה עושה. הוא אליהו, שכחתי. כן, גזם. איך אני יכול לשנות גם את הזאת שאני אצא? מה קורה? זה כאילו... זה גם אתה מופיע לך. באתי לך כל כך גודל הכיפה, ככה גודל הקומבינה. שאלה אתה מה אתה מתחיל. מה זה אומר על הרב עובדיה? עכשיו ברצינות. עכשיו חזי. עכשיו ברצינות. קומבינה קומבינה, הרב עובדיה, זה עוד אדם האחרון דרך אגב שעושה קומבינות. לצערנו הרב, תמיד עושים מעשים את זה, גם ספציפי זה שהוא אמר אתמול. אמרו שזה כאילו התקפה כנגד הבן שלו, שתי עונים את הגבניות. זה ציטוט מהרמב״ם, זה דבר לא מפורסם, פשוט מציטי שולחן ערוך. אבל הכתבים תמיד אוהבים לעשות... תמיד אוהבים לעשות את ה... לעשות לחמם. או כמו שזה עשה את הסרט שיטת השקשוקה. הסרט זה חפה מאוד, אבל מי שלא רק רואה, לומד את הסרט, תפלו, כן, לומד את הסרט, רואה שיש לו כמה דברים שמכילה מכבודו, הוא מעוות. הוא עושה למשל גם כתבת תחקיר מסוימת, בין היתר גם שבוע שעבר על הרב עובדיה, בתור אחד שקצת מכיר את הדברים, אני אגיד לכם, הוא עושה טעות של כתב מתחיל. הוא אמר, יש לו את הבמה בטלוויזיה, לא תאמינו לכל דבר שאתם רואים. בואו נחזור לדברים המשעממים שלנו. אוקיי, יש לי פה AC ויש לי פה D. מה הפאזה של ה-AC הזה?
אני טוען שאני יכול למצוא פה את הזמן מחזור ואת התדר. מחזור, כן. גם תדר. אני יכול לדגם, בטח. בטח, יש לך את הזמן. תסתכלו רגע אליי. תסתכלו רגע אליי. מפה לפה, יש לי מחזור אחד. כן. מכאן לכאן, יש לי מחזור שני. כן. ועוד חצי. ומכאן לכאן כמה מחזורים? חצי. יש לי חצי מחזור. דיינו, יש לי פה סך הכל שניים וחצי מחזורים שנכנסים לתוך חצי מילי שנייה. טוב. אז כמו השאלה עם הכיסאות ששאלתי מקודם, כן? שניים וחצי מחזורים שווים לחצי מילי שנייה. כמה שווה מחזור אחד? סול. תביא בלי הסול. אוברטו, זה השורה שלי, אל תתבלבל. איך עושים את זה? הרי זה חצי וזה שתיים וחצי. מותר לי, שיהיה לי יותר נוח, להפתיד גם מונה וגם מכנה בעשר. מותר לי? כן. הרי עשר חלקי עשר, מה נותן? אחד. מה אני מקבל? שווה חמש חלקי 25. נכון? 5 חלקי 25, למי שלא יודע, הרי זה מצטמצם. כבר קל. זה נהיה 1 חלקי 5, ואני יודע ש-1 חלקי 5 זה 0.2. אוקיי? 0.2 זה זמן מחזור 1. נכון. אם אני יודע זמן מחזור, יכול למצוא תדר? כן. F שווה 1 חלקי T, כמה זה יוצא? 50 מר? 1 לחלק 0.2. מילי. אין בעיה, תספור עד אחד, תקבל שיש לך שם חמישה מחזורים. אם אני אדע חמש. אין בעיה, תקבל חלקי חמש, מה תקבל? תקבלו לזה דבר, לא? אין בעיה, תעשה איך שנוח. תבין? איך שבא לך. אני עדיין לא קראתי את השאלה. בואו תעשו בבקשה את ההקלטה. 7:06, 7:20. אבל מה זה שבא? תקלטה את הנתונים. Thank you.